את רואה את כל השרוף הזה? זה עשן, זה של הגומי, וזה של רימון הלם. נשארו לך מתנות, מה שנקרא, כן, במתן. כן, היה מפוזז. הרחפנים זרקו כל מיני יריות, גז מדמיע. כל זה מהימים האחרונים? כן, כן. ואת תראי גם למטה, יש עוד הרבה למטה. כל בגלל הטורבינות. בשבועות האחרונים האדמה בוערת. בני העדה הדרוזית ברמת הגולן משתוללים בגלל פרויקט להקמת טורבינות רוח. אני לא ידעתי אפילו שיש בקרבה שלי שלושה טורבינות, אחת כאן, אחת שם ויש אחת שם. עוד מעט נצלול אל הסיפור המלא של החברה הציבורית אנרג'יקס שמגלגלת מיליארדים. הם רואים כסף, כסף, כסף. הם רוצים לדרוס אותנו בשביל לעשות מיליונים. הם ניסו להשתיק אותי ולאיים עליי בסכומי העתק. אלא שבלב העניין דווקא עומדים בכירים בהנהגה הדרוזית. אתה עובד עם אנרג'יקס, לא? אני, אין לי מה לתח תשובות בעניין שכרגע אני לא נכנס אליו. מהתחקיר שלנו עולה, כי מי שהיום מתנגדים לטורבינות ומנהלים מסע ומתן עם המדינה לעצירת הפרויקט, הם אלה שלקחו על פי הטענות חלק בתוכניות ההקמה. וזה מגיע עד לשייח מואפק טריף ובני משפחתו. טוב, קידמת את הפרויקט הזה במשך 4 שנים בערך. את לא, את מתבלבלת. את היית במספר כאן הזה. כמה האדמה שלך חשובה לך? אלוהים נתן לי 3 ילדים. המטע הזה הילד הרביעי, ויש לי עוד מטע הילד חמישי. מי מוותר על בן שלו? חלקת הדובדבנים הקטנה של פהד טופחה באהבה על ידי המשפחה במשך דורי דורות. סבא של סבא של סבא של אבא של... ואני והבנים שלי. יום אחד הבין פהד שהמטע שלו יחתך. צריך לפנות מקום לפרויקט חדש. פרויקט הטורבינות של חברת אנרג'יקס. לפי התוכנית שעשו, אני מפסיד כאילו מהמטע שלי, בוא נגיד עד הסולם, והשכן שלי אותו דבר, שיהיה דרך רחבה למסעות של הטורבינות וזה. זאת אומרת, פה לא היו דלעים של דובדבנים. לא, יהיו מצעים, יהיו אספלט, לא יודע מה יעשו בסוף. הייתה רק בעיה אחת קטנה. הוא לא חתם מעולם על מסמכים ומאפשרים הקמה בחלקת הדובדבנים שלו. אני לא חתם, בפתום. לא חתמתי. כך היה גם במקרה של אג'ואד. אתה חתמת? חס וחלילה. הם מפחדים שאני לא רוצה את הטורבינה באדמה שלי. אז לא שאלו אותי. גם אג'ואד גילה כמעט במקרה שמטע הדובדבנים שלו הוא חלק מפרויקט הטורבינות. אז הם רוצים לעבור כאן. עשו דרך גישה ברוחב 15 מטר, זה יעבור פה. ולא רק אג'ואד ופהד, כ-90 חקלאים טוענים שמפעל הטורבינות הציוני יעבור להם דוח בחלקה החקלאית או ממש סמוך לה, וזה מבלי שחתמו מעולם על אישור. כדי להבין על מה הם לא חתמו, בואו ננסה לגלות מה יקרה בדיוק בשטחים האלה. המטרה בעצם היא להחליף את מקורות החשמל הפוסיליים המזהמים במקורות ייצור אנרגיה ירוקה ונקייה. לפי התוכנית יוקמו 21 להבי ענק שהסתובבו ברמת הגולה. אני רוצה שכל מי שחוזר הביתה, הוא יראה את הטורבינה, הוא יחשוב בתוך הלב איך הטורבינה הזאת היא עזרה לקהילה שלי. כל היום אני יושב מתחת טורבינה שהוא עשה לי ככה כל היום. מה יש? אומרים בריאות, נכון? בריאות חשובה. פייד חושש מהטורבינות לא בלי צדק. הוא והחברים שלו הזמינו מומחית לסיכוני סביבה, והנה מה שגילתה. תורן של 120 מטר ועוד 60 מטר להב. 60 מטר זה 3 אוטובוסים בערך. כל להב. זה ענק. שומעת את הרעש הקטן הזה? כן. תחשבי שזה היה פי 10 יותר חזק ויותר קרוב. אלה החלקות שלהם, פה הם עובדים. לאף אחד לא מגיע לחיות ככה. ואי אפשר להגיד זה פסיכולוגי בלבד, אז אין בעיה. לא, אנשים פה יהיו חולים. ובגלל כל זה, היו מי שהעזו להתנגד באופן פומבי. ועליהם
נשלחו מכתבי השתקה מבהילים מחברת אנרג'יקס. למרשתנו נודע כי אתה ואחרים פועלים על מנת לסכל את הקמת הפרויקט. נזכיר נגד מי עומד חקלאי הדובדבנים הקטן אמיל. אנרג'יקס היא חברה ציבורית ששוויה מוערך ב-7 מיליארד שקל. בגין התנהלותך, כותבים לו באנרג'יקס, עלולים להיגרם למרשתנו נזקים כבדים ביותר, שעלולים להגיע לסך של עשרות רבות של מיליוני שקלים. אנחנו עומדים מול טייקון גדול. פרויקט כזה לא אמור לקום בסביבה כזאת או בגיאוגרפיה או במקום כזה. זה לא מתאים לי פה. מה הדרוש להקמה של פרויקט כזה? כמו שכבר אמרנו, צריך אישורים מכל בעלי החלקות ומהשכנים שגובלים בהן. בסעיף 10 נאמר, הגשת מסמך המציין באופן מדויק, תוך ציון בעלי הזכויות בחלקות אלו ופירוט ההסכמים איתם כתנאי לדיון ברשות הרישוי. אלא שכאן נוסיף עוד נדבך לסיפור. הדרוזים טוענים כי אנרג'יקס סיפחו לכאורה לשטחים של מי שחתמו על העסקה שטחים נוספים שלא שייכים להם, אלא לחברים שלא חתמו כלל. ואת המסמכים האלה הציגו בוועדות הבנייה. הם פשוט לקחו את המבא שלנו והתחילו לקשקש עליה. אוקיי. Okay. הם מחקו את השמות שאנחנו הגשנו, שהם באמת הבעלים, וציינו אנשים שהם חתמו להם. נהי מאוד. תודה. אתה חתמת עם אנרג'יקס, נכון? כן. Okay. מונדר הוא אחד מאלה שחתמו על העסקה מול אנרג'יקס, אלא שהשכנים שלו טוענים שבוועדות התכנון הוצגה החלקה שלו על שמו, וגם חלקות של אחרים על שמו. ארבע שכנים, הם מחקו את השמות שלהם ורשמו את מונדר. אבל בשביל להקים טורבינה, אתה צריך שטח מסביב. להעמיד את המנוף, להעמיד את הלהבים, להעמיד את הצנרת, את הקבלים, את כל הציוד ההנדסי שצריך לעבוד. זה לא כפתור חשמל להרכיב בקיר. אתה צריך שטח. אני לא מסכים. סליחה. זה לא הזמן לתקח איתך. זה האדמה שלי. זה לא ויכוח. זה לא המקום, זה לא המקום. זה לא ויכוח. אבל עצם החתימה על טורבינות הביאה לקרע בין התומכים למתנגדים, כפי שקורה ממש עכשיו, מול המצלמות שלנו. מה נסיינק? פסו אני, כלב. חרס, כלב אחד מתלק. לא חיוון, לא חיוון רסק. אחתרם נפסק. כל מוחברה, למי הם קוראים? למי הם קוראים? חרס. בכת לכבר זאת. אשר עידק, מר חיוון. עדו לי סלם. עדו לי סלם. מי זה ביבי נתניהו? אנחנו נלמד אותו מי זה העדה הדרוזית. כשהחלו המהומות, כולם נשאו עיניים למנהיג הרוחני של העדה הדרוזית, שייח מואפק טריף. והוא זה שמנסה להרגיע את הרוחות. גם בשיחה איתנו הוא שב ומבהיר, אסור לטורבינות לקום על קרקע פרטית של חקלאים. הפרויקט שיקום על אדמות מדינה, לא על אדמות חקלאיות של הדרוזים. זה כל העניין. יש אדמות מדינה בשפע ברמת הגולן. אלא שבאנרג'יקס מציירים תמונה אחרת. גורמים בחברה אומרים לנו שמואפק טריף עצמו לקח חלק ביוזמת הטורבינות. טריף מנסה אולי למנוע טורבינות עכשיו, אבל הוא זה שסייע לקדם את הטורבינות בראשית הדרך. אתה לא ניסית לקדם את הפרויקט של הטורבינות? יש לי כאן כזה. זה מה שאומרים לי באנרג'יקס. לא, עכשיו מגזימה, יעני. אני אומר לך, את מתבלבלת, כנראה שאת רצית להתקשב במשהו אחר. גורמים בסביבתה של אנרג'יקס עונים. הופעלו עליו לחצים כנראה, אולי זה יעשה לו נזק בחברה הדרוזית, אבל במשך שנים הוא היה בראש המקדמים של התוכנית, יחד עם אנרג'יקס. אין לי מה לדבר איתך בעניין הזה, אוקיי? אני נורא מצטער ומתנצל. גם בן דודו, השר לשעבר סלח טריף, זה שישב בעבר בכלא על עבירות שוחד ומרמה, מונה על ידי אנרג'יקס ליושב הראש של חברת בת שלה. הוא היה שר בכנסת. הלכו לפי האמונה של המילה שלו. כי הוא שייך למשפחה שנאמנת לעידה, וחשוב לעידה. ושכנעו אותם כי זה פרויקט שלא עשה נזקים, אז האמינו בו. הנה במכתב הזה למשל כותב טריף. הפרויקט יפתח מאוד את הקהילה הדרוזית. החברה פועלת על פי הקריטריונים המחמירים ביותר בעולם. מי שביקש ממני זה אנשי הדרוזים בעולם, חבר'ה, מה הנהגה מכל הזה לבוא לקבל פרויקט כלכלי, לא אנרג'י, אוקיי? אבל אנרג'י, תודה אבל... תודה. אחרי חג הקורבן, בראשית השבוע הבא, אמורות להתחדש העבודות לבניית הטורבינות,
ואמורות להמשיך להתנהל שיחות המסע ומתן מול החקלאים. אלא שלא ברור מי נגד מי, והאם אותם אנשים שנלחמים עכשיו עבור העדה, הם האנשים ששכנעו את הדרוזים לצאת לדרך ולהקים טורבינות. תגובת חברת אנרג'יקס. הפרויקט נולד לפני למעלה מעשור כיוזמה משותפת של התושבים הדרוזים בצפון רמת הגולן וחברת אנרג'יקס. במהלך השנים הייתה תמיכה מכל ההנהגה הרוחנית, הן בהיבט הכלכלי והן בהיבט העירוני והערכי. במסגרת שיתוף פעולה זה, אנו העסקנו מעסיקים ונעסיק יועצים ובעלי תפקידים מקרב בני העדה הדרוזית. מפאת כבוד כלפי ההסכמים שנחתמו, לא נוכל להתייחס לגופו של עניין כזה או אחר. ההתנגדות לפרויקט החלה משתי סיבות עיקריות. הראשונה, חלק מהתושבים ראו כי לא יענו מדמי החכירה שמשלמת החברה לבעלי הקרקעות. שנית, בשל חדירה של אידיאולוגיות לאומניות פרו-סוריות המובלות על ידי קומץ מתנגדים, החלו פעולות אגרסיביות למניעת הקמת פרויקט בטענה שהוא מוקם על אדמות סוריה כבושות. הפרויקט קיבל את כל האישורים והיתרים הנדרשים. וזאת תגובת השייח מואפק טריף. השייח דוחה את טענות חברת אנרג'יקס שלפיהן קידום פרויקט הטורבינות נעשה בהסכמתו. העובדות הפוכות, השייח התריע בפני ראשי הממשלה בנט, לפיד ונתניהו, גורמי הביטחון וגם סגל הפיקוד הבכיר של משטרת ישראל, מההשלכות של ביצוע פרויקט שתושבי רמת הגולן מתנגדים לו. השייח טריף התריע גם בפני מנהלי אנרג'יקס על הסכנות.